חובב דמרי, שלום לך. שלום, אגי. טוב, אתה מייצג באמת חלק מהחשודים שעדיין עצורים. הצגתם היום מסמך רפואי מאוד משמעותי. הייתה ציפייה שאולי זה ייצור איזושהי תפנית כלשהי, וכנראה שזה לא. כן, הם צריכים על מנת להאריך את המעצר, הם צריכים שלוש שאלות, חשש למסוכנות לא קיימת, חשש להימלטות גם לא קיים, איך אומרים, חשש לשיבוש, הם בעצמם, כי רק הם יכולים להדליף את הסרטונים הללו, כי הסרטונים הללו לא מצויים בידינו, אז גם זה לא מתקיים, אז צריך משהו שיקשור אותם לאירוע, ובעצם המסמך הזה היה אמור להוביל לשחרור שלהם. זה מסמך חד משמעי של אחד הפרופסורים הגדולים, בעלי השם הכי גדולים בעולם, ברקטולוגיה ספציפית, והוא אומר שם באופן חד משמעי, לאחר שראה את כל המסמכים, שלא יכול להיות שזה נעשה על ידי חפץ, על ידי מישהו אחר. חשוב לזכור שהמחבלים הללו מחביאים טלפונים, מחביאים סמים, מחביאים כלי נשק, הם עושים את זה לעצמם חדשות לבקרים, זה לא משהו שהוא חדש. אז מה אתה אומר לי למעשה, שאולי מדובר בתפירת תיק? אני אומר לך שיש כאן מוטיבציית יתר, ואני לא רוצה להעלית את הרוחות, ואני גם קורא למפגינים שבטח יבואו יום ראשון, לשמור על החוק, אנחנו מספיק צודקים, וברגע שאתם פורים את החוק, אתם שומטים את הצדק מהידיים שלנו, אנחנו מספיק צודקים, תבואו, תפגינו כחוק. אני אומר שיש כאן מוטיבציית יתר בתיק הזה, שלא ראיתי כמותה, ואני בדיוק ברדוגו שאל אותי ממתי, אז אני כמעט 15 שנים עורך דין, ולא ראיתי מוטיבציית יתר קיצונית כזאת, שאנחנו מרגישים שאנחנו נופלים על האוזניים ערלות. כאילו, הטענות המשפטיות הן חזקות מאוד, ולא קורה כלום. במילה, כי בכל זאת אתה מדבר על מוטיבציית יתר, יש עדויות לפיהן חוקרי מצ"ח לחצו על מחבל הנוח'בה להעיד נגד הלוחמים. כמה מזה אתם באמת מכירים? אני לא יכול לומר על אנשים ספציפיים, אני כן יכול לומר שבאופן חד משמעי, קיימים סרטונים, קיימות עדויות של חוקרי מצ"ח שבאמת מבקשים מלוחם הנוח'בה פעם אחר פעם, מחבל הנוח'בה, סליחה, פעם אחר פעם אחר פעם, להתלונן ומסרב. עד שהוא מקבל, כן, עד שהוא מקבל סוג של הגנה שהוא ביקש, כלומר איזושהי שכוח מאה לא, כלומר להיות מוגן. עורך הדין חובב דמרי, תודה רבה על הדברים הללו. בשמחה.